אז מה קורה חברים? כאן אומר בעוד סרטון אדיר! שלי, עומר מבי דה קינג. כן, ואנחנו סוף סוף מתחילים לעלות סרטונים, או ליתר דוק, אני סוף סוף מתחיל לעלות כאן סרטונים. אז לפני שאני ככה אסביר מה הולך לעלות כאן בערוץ, ובאיזה יומים וכל מיני. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז תרשמו עליו ותפעילו את כפתור הפעמון, ותעקבו אחרי באינסטגרם שיהיה רשום כאן ובתיאור, עומר קו תחתון לוי קו תחתון 11. אז מה יעלה כאן בקצרה? יעלה פה פיפה, אבל יעלה כאן כל כך הרבה פיפה, כי אני מכור לפיפה, אני מכור לברצלונה, אני מכור לכדורגל, אני לא כזה אוהב לשחק כדורגל, אבל אני כן אוהב לראות כדורגל ולשחק בפיפה. יעלה פה גם לפעמים, לעתים קטנות מאוד, מיינקראפט, יעלה פה גם בעיקר ולוגים, אתגרים, מתיחות וכל מיני מדריכים וטיפים. אז אני מקווה שאתם תהנו מהסרטונים שלי ובכלל ממה שאני אענה כאן בערוץ. והערוץ הזה לא יהיה ערוץ מוגזם בעריכה והכל, זה ערוץ פשוט כמו שרוב הערוצים. אם יש לכם רעיונות לסרטונים, אז תרשמו לי למטה בתגובות. ומי שרוצה ככה להתכתב איתי בפרטי, לכו לאינסטגרם שלי, תעקבו אחרי, אני אומר את זה שוב, ועומר קו תחתון לוי, קו תחתון 11. אז אני הייתי אומר להביא בעוד סרטון אדיר! ואם נהנתם, תרשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון, ותלחצו על הלייק, וכמובן, ראשית היום, תעקבו אחרי באינסטגרם, עומר קו תחתון לוי, קו תחתון 11. אז ביי יוטיוב!